בעקבות התחזקות נגיף הקורונה, הורה הערב ראש הממשלה על סגר מיידי בכל הארץ. שר הבריאות הדגיש כי המטרה... אחיי ורעיי האהובים, שלוחי הלב בחינוך, אני מתגעגע עליכם. יותר מתמיד השנה ניפגש כולנו כאיש אחד, בלב אחד, בוועידת המחנכים על המדבט, ועידת הלב. לא מבטרים על הלב, לא מבטרים על המפגש, ולא מבטרים על החיבוק. מרכז חינוכי חסידותי של צעירי אגודת חב"ד מציג, אפשר גם אחרת. ועידת המחנכים השנתית הלמד ב', שידור לייב בהפקת ענק. שלושה ימי שידורים מלאים בתוכן עשיר ומגוון באולפני לייב מרתקים עם טובי המרצים והמחנכים מכל רחבי תבל. הרב יוסף ג'ייקובסון, הרב שבתאי סלבטיצקי. חסין יודע שאפשר גם אחרת. הרב שניאור אשכנזי. אפשר ומוכרחים גם אחרת. הרב לוי גולדשטיין. הרב מנחם מנדל כהן. אנחנו מבינים שאפשר גם אחרת. י"ב עד י"ד מנחם אב תש"פ, ימים ראשון עד שלישי, הבנקט החגיגי, תוכנית מרתקת בשילוב קטעי מוזיקה עם מקהלת חידר יידיש ביתר עילית. הירשמו עכשיו, chabad4u.org. להתראות בוועידה.